בואו להכין אותי קפה קר. מתחילה בסוכר, 2 כפיות, מערבבת, אני שמה כזה חצי כוס, ואז אני שמה קרח. אנשים שעושים את זה הפוך, כולם שמים את הקרח ואז את זה, אבל לא נראה לי שזה כל כך עכשיו, כאילו שזה יותר טעים. לא, אתם יכולים גם לעשות בשיטה שלי, לא יודעת מה שאתם אוהבים לך. אני אוהבת מלא קרח, תסתלקקו חיים רק פחד. ואני עוברת לחלב, אהוביי, חלב רגיל. יותר נגיד. אמא, איזה טעים, וואו, אחד הטעימים, ממליצה לכם. אין לי קש, אבל תראו איזה צבע נדיר. אחד הטעימים. ויש אנשים שגם, עכשיו אני לוקחת סדר, וגם יש אנשים ששמים, מקציבים כזה שמנת, אבל זה לא כל כך טעים. מי שרוצה לעשות שיעשה, אני פותחת כזה באמצע. אני חותכת באמצע את השוקולד. שרוצה לא חייב לעשות את זה. אז היא צריכה לחתוך אותו עוד דקה. קיצור, כישלון. וזהו, קפה נדיר, תכינו.